שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על למה בעצם המדינה שלנו נראית איך שהיא נראית, וכמובן שהנושא הוא בעצם לא המדינה, הנושא הוא בעצם המוסר השכל שאפשר ללמוד מהעניין. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבהמון מדינות אחרות לדוגמה יש דברים דומים. נגיד במקרה ממש לאחרונה היה פה איזה עניין בשינוי הפנסיוני לנשים, במקרה בדיוק באותו שבוע במדינה מקבילה אלינו עשו בדיוק שינוי דומה, שינו מגיל 60 ל-62 לנשים את הנושא של הפנסיה. ובעצם מה שקרה שם, ששם אנשים יצאו לרחובות, עשו הפגנות וכו' וכו' וכו', ופה אנשים מקטרים ומקטרים ומקטרים ולא עושים שום דבר. ויש עד כדי כך אנשים שהם נחשבים לאנשים משכילים, אנשי עיתונאים, נגיד לדוגמה, נגיד ניקח עיתונאים, אנשי תקשורת וכיוצא בזה, שהם בעצם אומרים את מה שאני אומר עכשיו. כן, מה הם אומרים? הם אומרים, אתם יודעים למה המדינה נראית ככה? כי אף אחד לא רוצה להפגין, כי אף אחד לא אכפת לו וכו' וכו'. והם אומרים את הדבר הזה, אוקיי? אבל בפועל, המדינה שלנו נשארת איך שהיא. והעניין הוא מאוד פשוט. העניין הוא שהמדינה בעצם היא מה שנקרא האדם בעולם קטן. כל מה שנכון לגבי העולם, כל מה שנכון לגבי תהליכים בעולם, נכונים גם לגבי האדם עצמו. עכשיו, כל מה שנכון לגבי המדינה, גם נכון לגבי האדם עצמו, ברמת התנהלות הפרטית. מה שבעצם קורה, זה שהבן אדם שואל את עצמו, למה אני תקוע איך שאני? למה אני לא מצליח לשנות בעצמי דברים? למה החיים שלי נראים איך שהם? למה אני לא מצליח לשנות דברים? והתשובה לשאלה הזאת, היא בדיוק אותה תשובה לשאלה למה המדינה נראית כפי מה שהיא. המדינה נראית כפי מה שהיא בגלל שאף אחד לא מוכן ללכת עד הסוף עם העקרונות שלו. זה העניין. אנשים מקטרים, קשה לנו, העלו לנו את המחירים, הורידו לנו את המחירים, קשה לנו מפה, קשה לנו שם, כל הזמן מקטרים. אבל מה עשית בנידון? האם אתה גם מוכן ללכת לעשות משהו על זה שרע לך, או שאתה רק רוצה לקטר ולהגיד קשה לי ואני לא יכול וכו' וכו' וכו'? האם אתה גם מוכן לעשות משהו בנידון? עכשיו, למה הבאתי את אותם, למה דיברתי על אותם עיתונאים שהם כן אומרים כביכול את מה שאני אומר? כי גם הם צבועים. למה גם הם צבועים? כי הרבה פעמים כשפונים לאותו עיתונאי שהוא כביכול איש רוח וכו' וכו', או כאילו חכם כזה, ואומרים לו, רוץ אתה לפוליטיקה ונבחר בך. תרוץ, בוא, תעשה עכשיו מפלגה חדשה ובוא נבחר בך, אתה יודע, נתמוך בך ותעשה שינוי. אז מה הוא אומר? הוא אומר, לא, אני התפקיד שלי זה להיות פה בעיתון או ברדיו או בתקשורת ולהסביר לכם מה אתם צריכים לעשות. אבל גם הוא עצמו לא מוכן ללכת עד הסוף. זאת הסיבה שהמצב נראה כפי מה שהוא. כאשר האדם מקטר ואומר, רע לי, יכלו לשתו לי, ולא עושה שום דבר בנדון, זאת הסיבה שבגללה המצב שלו ממשיך להיות כפי מה שהוא. שזה, המהות של הדבר זה השקר. למה זה השקר? כי אם באמת זה מפריע לך, תעשה משהו. ואם זה לא מפריע, ואם זה אתה לא מוכן לעשות שום דבר, אז כנראה שזה לא באמת מפריע לך. אז אם זה לא באמת מפריע לך, אז למה אתה מקטר? מקיטורים? יש פה לוגיקה מסוימת שצריך להבין אותה. אם האדם מבין שמצד האמת יש אנשים מושחתים בשלטון, אם הוא מבין את זה, יכול להיות שזה לא נכון, כן? אבל בהנחה שהאדם היה מבין, או שהעם היה מבין שבשלטון יש אנשים מושחתים, שהם בני אדם כמובן, כן? שכל מה שמעניין אותם זה התפתחות האישית שלהם, ושאסור לתת לחתול לשמור על השמנת, ושאם אתה רוצה שהם ייקחו את השמנת וייתנו אותה לציבור במקום לתת אותה לעצמם, או במקום לעשות קומבינות למקורבים כאלה ואחרים, אתה חייב לעשות פעולה בפועל. אתה חייב לבוא אליו, לתפוס אותו באוזניים, ולא לתת לו לעשות את מה שהוא רוצה לעשות. מה שנקרא להפעיל לחץ אמיתי מלמטה. אם האדם היה מבין את זה בוודאות, אז ממילא מה שייך אחר כך שהוא ממשיך לקטר? כי הכיתורים האלה לא נותנים כלום, הכיתורים האלה לא נותנים שום דבר. ובן אדם שהוא מקטר, זה נובע מכמה סיבות. מהסיבה שהוא משקר את עצמו, כי הוא רוצה לחשוב, להאמין, מה שנקרא, מחלת הנפש שקוראים לה אמונה, הוא מאמין
שאם הוא יקטר, אולי המצב ישתנה. אבל בכיפורים המצב לא משתנה, כי יש פה עניין מהותי. כאשר הפוליטיקאי, הוא הולך להיות פוליטיקאי בשביל עצמו, אף פעם לא הולך להיות פוליטיקאי בשביל מישהו אחר, אוקיי? גם בן אדם שהולך כדי לעזור לאחרים, הוא לא באמת הולך כדי לעזור לאחרים, הוא הולך כי זה עושה לו טוב כשהוא עוזר לאחרים, אבל לא עוזר, הוא לא עושה את זה כדי לעזור לאחרים. נגיד שיבוא איזה אחד ויגיד, אני רוצה לעשות טוב. למה הוא עושה טוב? הוא עושה טוב כי זה עושה לו טוב, זה לא בגלל שהוא, זה לא באמת בגלל שהוא עושה את זה לאחרים. ובגלל שזה טבע האדם, אז ברגע שהאדם הולך לפוליטיקה או מה שזה לא יהיה, ברגע שהוא יכול לתת הטבות או מה שזה לא יהיה למקורבים, ואז המקורבים האלה מצ'פרים אותו והופכים את החיים שלו יותר טובים ברמה הגשמית, אז הוא יעשה את זה. למה שהוא לא יעשה את זה? זה פעולה בסיסית אנושית כאילו. הוא הולך אחרי הרצון שלו, כי הרצון שלו זה להתפתח וליהנות, וזה מה שהוא עושה. כמו שעושים הפוליטיקאים, הם בעצם מעבירים כסף למי שהם רוצים, או עושים הטבות, עושים כל מיני קומבינות כאלה ואחרות לטובת המקורבים. ואם האדם היה מבין שזה הטבע האנושי, ושאין שום משמעות לכיתורים, אז בעצם הוא היה מפסיק לקטר, והאדם פשוט, כי אין שום משמעות לכיתור, או שאתה הולך עכשיו, אם באמת רע לך מה שקורה פה במדינה, קום, תפוס את החבר'ה שלך, תתארגנו קבוצה אנשים, ולכו תעשו הפגנה, לכו תעשו משהו. מה המשמעות של הכיתורים, של המספר לחבר שלך, אתה יודע, תראה כמה המצב הגרוע, מה זה נותן בכלל? מה זה נותן? זה לא נותן שום דבר. העניין הוא שאנשים משקרים, סובלים מחרדה, אנשים הם אנשים חרדים, אנשים חרדתיים, והם מפחדים לעמוד מול אלה שמתעללים בהם. ואו לדוגמה, קחו נגיד את סיפור החרדים. למה החרדים כל כך משתלטים פה על המשאבים, ולא רק משתלטים על המשאבים, אלא עוד אחר כך מאשימים אותך שאתה לא בסדר, וכו' וכו', ושאתה אכזרי, ומאשימים אותך בהשמות שם, מה שנקרא הקוזק הנגזל. הוא גם גונב אותך, והוא גם אומר לך, למה גנבת אותי? כן? זה פסיכולוגיה הפוכה. למה זה קורה? כי אתה מתחיל להתפשר קצת. ברגע שאתה לא הולך עם המת שלך עד הסוף, אם אתה נותן לגיטימציה לזה שהמורשת היהודית, בן גוריון עשה את הטעות הראשונה, הוא אמר, אני מוכן לממן את אברך אחד. אם אתה מוכן לממן מישהו שממלא את הראש שלו בזבל, עתיק, עתיקה, יש זבל, המורשת היהודית היא בעצם זבל של 3,000 שנה. למה זה זבל? כי הדברים שם לא מודגים משום בחינה, מה הם לומדים? ברמה המדעית הם מסממים לעצם את המוח, הם לומדים דברים שלא היו ולא נבראו מעולם. מה הם לומדים שם? מה? הם לומדים לא לגנוב, לא לרצוח, בשביל זה צריך ללכת ללמוד בישיבה הערב בוקר בצהריים, זה אתה יכול ללמוד גם בבודהיזם וכל מיני דברים אחרים, להיות אדם יותר רוחני, יותר נחמד, וגם לעבוד ולעשות דברים. ברגע שאתה מתפשר על קצת, ברגע שאתה אומר אני מוכן מכיסי לממן את המורשת היהודית באגורה, זה גורם לכך שאחר כך קיימו לך תביא מיליארד דולר. ככה זה עובד. אם אתה מתפשר קצת, ידפקו אותך הרבה. אם אתה נחמד קצת עם מישהו שגונב אותך, אחר כך הוא יגנוב אותך הרבה. בדיוק כמו הסיפור עם הפלסטינים או עם כל מגזר אחר. יכול להיות שצריך לתת לפלסטינים את כל המדינה מתנה, כן? זה לא העניין. יכול להיות שגם הדתיים צריך את כל המשאבים הציבוריים להקדיש להם, כדי שהם יבואו ויגלו אותנו האנשים המסכנים הטועים, ושיהיה לנו חיים יותר טובים. יכול להיות. הלוגיקה פה היא פשוטה. אם יש לך דרך, תלך איתה עד הסוף. אל תקטר. הכיתורים לא עוזרים לאף אחד שום דבר. בואו נגיד, ניקח אפילו נגיד את נושא גלעד שליט לדוגמה. למה לא שחררו אדום את גלעד שליט? כי לאף אחד אין אינטרס לשחררו את גלעד שליט. או מי שצריך לקבל את ההחלטה, אין לו מספיק אינטרס לשחרר את גלעד שליט. אבל אם לדוגמה הדבר היחיד, לא הדבר החשוב ביותר בחיים, קחו לדוגמה, מי רוצה שגלעד שליט ישוחרר? ההורים שלו. אבל הם מאוד רוצים שהוא ישוחרר, הם ממש רוצים שהוא ישוחרר. אבל האם הדבר היחיד בחיים שלהם שהם רוצים שגלעד שליט ישוחרר? לא. הם רוצים עוד רצונות. כאשר אתה רוצה עוד רצונות, אל תתפלא שהבן שלך ממשיך להינמק בכלא. כי אם ההורים של גלעד שליט, הדבר היחיד, הערך היחיד בחיים שלהם היה גלעד, הבן שלהם שיחזור הביתה, ומזמן הם היו מתנהגים אחרת, ומזמן הבן שלהם בעלה בבית.
וכשרוצים משהו, הכל אפשרי כפי שנאמר. אם אתה באמת רוצה, זה יקרה. אבל אם אתה אומר, אני מאוד רוצה שהוא יחזור הביתה, אבל לא נעים לי, וזה לא הגיוני, וזה לא אפשר, ולא עכשיו, וצריך להמתין, וצריך להיות בסבלנות, אתה לא באמת רוצה. בן אדם שרוצה שלחזור הביתה, באמת רוצה, מתנהג אחרת. אבל זה שימו לב להגדרה. אם הדבר היחיד שאתה רוצה, זה שגלעד שלי תחזור הביתה, גלעד שלי תחזור הביתה. אבל אם יש לך עוד רצונות, אל תתפלא שהוא ממשיך להישאר, להישאר בשבי. ובכל מקרה, הנמשל של כל הדברים האלה, כי הדברים האלה הם רק משל, כן? זה לא באמת משנה מה המצב במדינה, וזה לא באמת משנה אם גלעד שליט בשבי או לא בשבי, זה לא העניין. מה שמשנה זה מה האדם לומד מהתהליך הזה על עצמו. ומה שאדם אמור ללמוד על עצמו זה להבין. להיות אמיתי עם עצמו, להבין שהדרך היחידה לדוגמה להיות מאושר, זה על ידי שאדם מבין את המציאות. אם תבין את המציאות, מה זאת אומרת תבין את המציאות? תבין למה באמת הדברים קורים, למה הם קורים ככה או אחרת, מהי תכלית החיים. אם האדם היה מבין מה תכלית החיים, הוא לא היה יכול יותר לסבול. אין אפשרות גם להבין מה תכלית החיים וגם לסבול. כי אם אתה מבין את התכלית הטובה, אתה לא סובל יותר. ואם אתה מבין שיש תכלית רעה, אז אתה לא מקטר יותר. ואם אתה מבין שאין תכלית, אז אתה לא מחפש יותר תכלית. בכל מקרה, אם אתה מבין במוחלטות מה התכלית, אתה לא יכול יותר לסבול. בטוח טוב לך. אבל העניין הוא שהאדם מקטר. רע לי, אני מרגיש רקנות, אני מרגיש פתידות, אני מרגיש חוסר סיפוק. ומה אתה עושה עם זה? האם אמרת, אני עכשיו הדבר היחיד שאני רוצה זה להבין את התכלית? האם אמרת, הדבר היחיד שאני רוצה זה להיות מאושר מבפנים? כולם רוצים להיות מאושרים מבפנים. אבל האם אתה אומר, הדבר היחיד שאני רוצה להיות מאושר מבפנים, האם אתה באמת רוצה להיות מאושר מבפנים? או שאתה אומר, אני רוצה להיות מאושר מבפנים רק אם. רבי נחמן, לדוגמה, דיבר הרבה שצריך לנסוע לארץ ישראל. ולמה שלא ניכנס עכשיו ללמה צריך לנסוע לארץ ישראל, מה זה אומר וכו' וכו'. בכל מקרה, מסופר בסיפור, שיום אחד בא לרבי נחמן איזה מישהו ואמר לו, תקשיב, תודה, כשאתה נוסע לארץ, תגיד לי, אני רוצה לקפוץ איתך. ניסע איתך ביחד. אז רבי נחמן אמר לו, למה אתה רוצה לנסוע לארץ ישראל? מה יצא לך? הרבה אנשים הרי נוסעים לארץ ישראל, מה לך בארץ ישראל? אז הוא ענה לו מה שענה. ואז אחר כך רבי נחמן אמר לו, אוקיי, שאל אותו שאלה, תגיד לי, אז אם זה כל כך חשוב לך לנסוע לארץ ישראל, אז למה אתה לא נוסע לארץ ישראל? למה אתה מחכה לי? אם אתה באמת רוצה להגיע לשם, תגיע לשם, למה אתה מחכה לי? אז הוא אמר לו, תראה, אני מאוד רוצה להגיע לשם, אבל כרגע לא לרצה, אם אתה תקפוץ, אני אסע איתך. אז רבי נחמן אמר, ככה רוצים להגיע לארץ ישראל? אתה רוצה להגיע לארץ ישראל רק אם יהיה לך נוח? רבי נחמן אמר, כשרוצים להגיע לארץ ישראל, הולכים ברגל. אם אתה באמת רוצה להגיע לארץ ישראל, תארוס עכשיו מזוודה, תתחיל לצעוד. מה אתה מלבד את המוח, אתה רוצה להגיע לארץ ישראל רק אם יהיה לך נוח? אותו דבר לגבי, זה הרעיון לגבי הנושא שבאדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. אם אני באמת רוצה, באדם צריך לשאול את עצמו, אם אני באמת רוצה להיות מאושר מבפנים, אז אני אעשה את כל המאמצים לדבר הזה. אין דבר כזה, קשה לי, אבל אני לא יכול, אין דבר כזה. אם אני לא רוצה להיות מאושר מבפנים, אז אל תבכה למה אתה לא מאושר מבפנים. כי הכיפורים האלה גורמים לכך שהמצב יישאר כפי מה שהוא. ונסכם ונאמר, גן עדן זה עולם האמת. המקום שבו אתה אמיתי עם עצמך וטוב לך מכך שאתה אמיתי עם עצמך. אבל כדי להיכנס לגן עדן אתה צריך להיות איש אמת. לא אם מקבלים אותך לגן עדן אם אתה משקר, אתה צריך באמת לרצות להגיע לגן עדן. אם אתה לא באמת רוצה לרצות להגיע לגן עדן, אתה לא תגיע לגן עדן. זה הרעיון. ועל ידי שהאדם מתחיל לחפש את האמת בדברים הקטנים, בדברים הקטנים, מה האמת? האם אני באמת רוצה את זה או לא רוצה את זה? לא להתפשר, לא לעשות שום דבר בלי להבין למה אתה עושה אותו. למה אתה עושה אותו? זאת אומרת, אני לא אומר אל תעשה. אני אומר אל תעשה בלי להבין. תבין. תכריח את עצמך להבין. אם בן אדם לדוגמה לא מבין מה תכלית החיים, אז למה בכלל הוא חי? למה בכלל הוא עובד? למה הוא מתאמץ? עכשיו, אני לא אומר אל תאכל, אני לא אומר אל תשתה. אני אומר, אבל תכריח את עצמך להבין למה אתה מתאמץ לחיות. תכריח את עצמך להבין, כי אחרת אתה סתם סובל. ועל ידי שהאדם הולך בנחישות עד הסוף באמת, על ידי זה
הוא משנה את העולם האמיתי שבתוכו, ואז הוא מגלה שהמציאות מושלמת כפי מה שהיא עכשיו, ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.